שלום כולם, כאן בועז פלר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית בעצם מתכוון ה-16 לאוגוסט 2016. ירח שחור בגדי עד השעה 3 אחרי הצהריים, יום מינורי, לא יום לדברים של פעם ראשונה, רק להתעסק במה שכבר הוא חלק מתהליך, רק להתעסק בקיים ולהמשיך לשמר אותו, לא טוב להתחלות חדשות. בשעה 3 אחרי הצהריים, הירח עובר אל הדלי, מביא לנו אנרגיה הרבה יותר חשמלית, מהירה, מוחית, אל תוך החיים. הוא נכנס במרובה לסרס, פחות או יותר בשעה 9 בערב, ואחר כך גם מרובה לג'ונו. מה זה אומר? זה אומר שזה ערב רגיש במיוחד מבחינת מערכות יחסים, מבחינת האהבה והנתינה שאנחנו נותנים, הטיפוח שאנחנו נותנים לאנשים אחרים בחיים. כל הנושאים האלה הם קצת רגישים, היום בערב ובלילה. ואם אנחנו נשארים מאוחר מאוד ביום שלישי הזה פעמיים כי טוב, אולי לקראת ט"ו באב, אז יש מובטח לנו לילה אקטיבי, אולי עם הרבה מאוד חלומות, יש הרבה אנרגיה בלילה הזה עם משושה למרס. זמנים שיכולים להביא לנו לפריצות דרך, להתחדשות, לפתרון בעיות קיימות, אם אנחנו מוכנים להשאיר משהו מאיתנו מאחור. אופס, נגמר לנו האור, ואנחנו נמשיך. משולש לאורנוס, 150 לחירון, השמש עושה את האספקטים האלה לשני הכוכבים האלה, ובעצם מבקשת מאיתנו להותיר חלק מההרגלים שלנו, להותיר חלק מההתנהגויות שלנו מאחור, וכתוצאה מזה להיות יכולים להגיע לרמה חדשה, ללבל חדש בעשייה שלנו ובהוויה שלנו כבני אדם. ונוס, גם היום על ראש הדרקון, דיברנו על זה בימים האחרונים, אני הולך לחזור על זה, מי שרוצה שיצפה בסרטון של אתמול. ומרקורי בימים הקרובים נצמד ליופיטר, מרקורי הכוכב שאחראי על התקשורת בינינו, על קומוניקציה ועל הניווט שלנו בחיים, נצמד ליופיטר, הכוכב של החוכמה, הכוכב של הבינה, הכוכב שמרחיב את אופקנו, ובעצם נותן הרבה מאוד ידע שנכנס ויוצא בימים הקרובים, ידע שחשוב להמשך הדרך. אז לקלוט, לספוג הרבה מאוד מידע, וגם אם יש כזה, לדעת להעביר אותו לאנשים מסביבי. תודה רבה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.